ערב טוב ושלום רב לכם. סיכום חדשות היום של הציבור החרדי. האם יש איסור הלכתי לנשים לכהן בתפקידים במשרדי המועצות הדתיות? מצד אחד, חברת הכנסת עליזה לביא צועקת שרק 6% מעובדי המועצות הדתיות הן נשים. היא מבטיחה גם שינוי על ידי חקיקה בכנסת. בואו נשמע מה שהיא אמרה לנו היום. אתה נוגע עכשיו בסוגיה, אני אומרת לך, הכי משמעותית, אני חוזרת עכשיו מכנס, לפני חודש היה, הכנס הדו-שנתי של ה-OECD, בכלל לא נושאים דתיים, כן, כל המדינות שעוסקות בנושא של נשים וכל הקידום, ואין ספק שנגעת בנקודה שכולם מדברים עליה, שבסופו של דבר גברים צריכים להבין שהם צריכים לזוז הצידה כדי שאנשים תיכנסנה. מנגד, חברי הכנסת מש"ס טוענים שכלל אין התנגדות חרדית, ומרן הרב עובדיה בכלל אישר את זה. הנה מה שאמר לנו חבר הכנסת יעקב מרגי, מי שהיה בעבר שר הדתות. זה בלוף אחד גדול. כי היועץ המשפטי לממשלה כבר הנחה אותנו, על פי פסיקות קודמות, לשבץ נשים בהרכבי המועצות הדתיות כבר בעשור האחרון. ועשינו זאת גם בקדנציה שלי כשר, לכן כל הכותרות שהם מנסים למנף, להריג. הרב עובדיה אישר לפעול ברוח ההנחיות של היועץ המשפטי לממשלה. מושב הקיץ של הכנסת שיפתח מחר יהיה בטח מאוד מעניין. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב. אין צורך לומר לגביר עם דבר, רק גיב גלד. תן כסף, כך אמר ראש הישיבה הרב שטיינמן, בשיחה עם העסקן הניו יורקי, שלמה גוצמן, שעלה לימונו לשאול אותו על תופעת הגבירים המסרבים לתרום לעמלי התורה. לגביר ששואל בשביל מה צריך כל כך הרבה אברכים, אמר הרב שטיינמן, צריך לענות בשאלה, בשביל מה צריך כל כך הרבה גבירים? כשעה לפני חצות אמש, התפתחה קטטה אלימה בין שני נהגים ברחוב חזון איש שבלב העיר, ובבני ברק, כמו בבני ברק. חיש מהר התגודדו מאות סקרנים סביב מוקד האירוע, והתנועה נחסמה לשני הכיוונים. התגרה פרצה לאחר שנהג רכב פרטי חסם דרכו של אוטובוס, וזה בתגובה ירד וריסס לעברו גז מדמיע. איתנו יושב ראש ארגון השומרים חיים רוטר. אז מה בעצם קרה שם? אתמול נהגתי ברכבי ברחוב חזון איש בבני ברק. נתתי מתן זכות קדימה לאורחי רגל שצריכים לעבור במעבר חצייה. לכל הנראה הנהג אוטובוס מהר מאוד להגיע הביתה או למקום אחר. צפר, נתתי לו לצפור. אני ראיתי את הנהג יורד מהאוטובוס עבורי. חשבתי, רוצה לצעוק, רוצה לתקוף, אין בעיה. איך שאני מסתובב, מילא אותי בפלפל, ואז הזקתי את הכוחות למקום שעקבו אותו עד שהגעת ניידת. תודה חיים. תודה וברכה. הילדים מוזנחים ומורבים, מעיד ישראלי שאחותו חברה בלב טהור בקנדה. עד כדי כך שנערה נשואה קרא ללדת על הרצפה המלוכלכת כי אין בית חולים בסביבה. לפי עדותו נמלטו רבים מחברי הקט בקבוצות קטנות לגואטמלה. הוא הצליח להגיע אל מקום שהותם והזדעזע לחשוף את התנאים בהם הם חיים. בצריף מטונף, בכפר נידח ללא חשמל ומים. מה יהיה הסוף לקט המסוכנת הזאת? גנדי קרנס, ראש העיר היהודי של חקוב האוקראינית, שהושפש בבית החולים רמב״ם בישראל לאחר שאלמונים ניסו להתנקש בחייו, מספר על רגעי האימה. בראיון ממיטת חוליו, אומר, ברור לי שהמתנקשים היו על רקע פוליטי. הוא מוסיף ומצעיר, אני חי, מתכוון לחזור לחרקוב בקרוב. מלווה מלכה בקבר דוד, ספירת העומר בעיצומה, אך לעשרות ומאות בני הישיבות שעלו במוצאי שבת לקבר דוד בהר ציון, זה לא הפריע לפצוח בריקודים סוערים לצלילי מוסיקה המותאמת לימי הספירה. העילה, רצונו של הוותיקן להשתלט על הקומה השנייה של מתחם הקבר, והחשש כי ממשלת ישראל תעניק לאפיפיור את רצונו לקראת הביקור. צפו בחגיגות המחאה. מחלים והולך, האדמור מצאנז שליטה, עלה לקידוש לבנה בגג ביתו בקריית צאנז בנתניה, הכוורת מגישה וידאו משמח. עד כאן דברנו לערב, ולא לשכוח, היום 7:20 יום לעומר. לי קוראים עמי מימון, אנחנו העם הנבחר.